וואי, ממש קר. קר בגלל הרוח. יש רוח חזקה. וקר, כי חורף. עכשיו חורף. וואו, תראו. יש פה איש שמנקה את הרחוב. אתם רואים? יש לו צינור של מים. הוא מספריץ מים. אתם רואים את הצינור? יש לו צינור ארוך שמגיע מהרכב עד אליו. זה לא הרכב הזה, שנייה אני אגיע לשם. הנה, זה הצינור. אתם רואים את הצינור? מחובר לרכב. זה רכב, סוג של מכונית, היא מאוד רועשת, היא עושה המון רעש. למכונית הזאת, לרכב, מחובר צינור ארוך שמשפריץ מים. מה עוד אתם יכולים לראות פה לידי? יש לידי כמובן המון אנשים. הנה עוד אופנועים. אופנוע שחונה ליד הספסל. הנה ספסל. אני עכשיו יושב על הספסל. אתם רואים פה את האופנוע, אופנוע שחונה. לחנות, הכוונה היא לעצור עם רכב, לעצור עם הרכב, או האופנוע, או המשאית, או הרכבת. הרכבת עכשיו חונה, היא עוצרת. לא בדיוק חונה, יותר עוצרת ומחכה שהנוסעים יעלו. אתם רואים את כל הנוסעים? יש נוסעים שיוצאים, יורדים מהרכבת, ויש נוסעים שנכנסים, הם עולים לרכבת. ככה אנחנו אומרים, עולים או יורדים מהרכבת. אז לחנות, הכוונה היא לעצור את הרכב בחנייה. בדרך כלל זה בצידי הכביש. לדוגמה זה הכביש. ואני עכשיו אראה לכם פה, בצד הכביש. בצד של הכביש. מגיעות פה ספות. חונה. עוד מכונית. חונה. הנה אופניים, חשמליות. והנה משאית. כל המכוניות האלה הן חונות. הן עוצרות בצד הכביש. בצד הכביש וגם בצד המדרכה. זה המדרכה. יש כביש ויש מדרכה. מדרכה. כביש ומדרכה. אני עכשיו הולך על המדרכה. לצד המדרכה, ליד המדרכה יש גם המון חנויות. אתם רואים? זה חנויות. בואו אני אראה לכם. יש פה חרוזים. כל מיני חרוזים. זה נקרא חרוזים. יש פה גם חוט. זה נראה לי חוט תפירה. זה חוט. זה חנות שמוכרת את הדברים האלה. הנה חניון. זה חניון. אתם זוכרים את המכוניות שחונות בצד הכביש? אז זה חניון שהמכוניות נכנסות. הנה עוד מכונית שנכנסת. נכנסות וחונות שם בחניון. יש חניון גדול ויש מקום לכל המכוניות. זה כמובן עכשיו תראו את קיר התהילה. איזה כיף, יש לנו עוד 5 תורמים חדשים. אפריל עכשיו היא לא לבד.
אפריל כבר לא לבד. יש עוד 5 תורמים. 5 תורמים. איזה כיף. אז תודה רבה למיילס. ותודה רבה לאינה צ'ולץ. ותודה רבה לחוסה לואיס טוברט. וכמובן לאפריל הרקנס שהיא התורמת הראשונה שלנו. תודה רבה גם לקרין גרף ולפיטה ברד. זה כינוי. זה לא השם האמיתי שלו, זה כינוי. אבל הוא ביקש להישאר אנונימי. מה זה אנונימי? שלא יודעים את השם שלו. זה חסוי, אנונימי. אז תודה רבה לכל מי שתרם, לכל התומכים היקרים שבזכותם התוכן הזה, הסרטונים האלה בערוץ, הם בחינם בשבילכם. הם ללא כסף, ממש בשבילכם, כדי שתוכלו ללמוד עברית בכיף ובקלות. אז כל הכבוד, תודה רבה לכל התומכים היקרים שלנו. יש עוד המון מקום בקיר, אז בואו תצטרפו אלינו. יש כמה רמות של תרומה, אפשר להצטרף, וכל מי שמצטרף לתרומה חודשית, יכול להצטרף גם לקהילה שלנו בטלגרם. שם אני מעדכן על התפתחויות בערוץ, אני מעדכן גם בווידאוים, עוד סרטונים, שבהם אני משתף מהיום יום שלי ושל התפתחות הערוץ. כמובן גם אתם יכולים לשאול שם שאלות או להציע רעיונות ולהיות חלק מהפרויקט הזה של הערוץ Hebrew the Easy Way. אז בואו אלינו, יש עוד המון מקום. להתראות. אז עכשיו, לפני שאני אומר להתראות, אני רוצה להגיד כל הכבוד. כל הכבוד למי? כל הכבוד למי שהגיב בפוסט. יש לנו את אזניה שמגיב המון. אזניה מגיב תגובות ארוכות. בתגובות יש לנו דיונים מאוד ארוכים ומעניינים. אז אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים להסתכל למטה. כל הכבוד לאזניה. חוץ מאזניה, עוד מישהו שהגיב על הפוסטים, זה היה Language Mania. כל הכבוד ל-Language Mania. זה היה על הפוסט של רוח. אתם זוכרים רוח. אז הוא הגיב על הרוח, על פסוק מבראשית, מהתנ"ך. אז כל הכבוד גם ל-Language Mania. להתראות, תראה בסרטון הבא.